ויש פה אישה מיוחדת שקוראים לה ברכה בולטון, שאת גרה פה, נעים מאוד, את גרה פה במירון, ואת הבנתי שאת כל שנה עוד עושה עוגות וקפה ותה ואצלך בבית 30 קילו של עוגות ועוגיות? חלות, לחמניות, פיתות עשינו עכשיו טרי. וואו. הוצאתי לחבר'ה. ספרי לנו. כמה שנים את מתגוררת במירון, אנחנו ברכה? אנחנו 7 שנים במירון. דברי רק חית המיקרופון קצת יותר וזה, והכל בסדר. אנחנו 7 שנים במירון. הגרנו 10 שנים מכפר חב"ד, ואז קיבלנו קריאה מרבי שמעון לבוא לגור לידו. מה זה, מה זאת הקריאה הזאת? קיבלנו קריאה. מה זה אומר? כולם שואלים איך הגעתם למירון, פתאום מהמרכז להגיע למירון. אז ככה, הרגשנו שפשוט רבי שמעון קורא לנו, וקיבלנו הצעה פה לגור באיזה בית, ובא לי, בא אליי, אמר לי, מה את אומרת, נעבור למירון? אמרתי לו, מירון, כאילו, אני רוצה ירושלים, מה מירון? אבל הנה, אנחנו פה באמת, כבר 7 שנים. ומהשנה הראשונה התחלתם במצוות האירוח של הבאים? ממש, ממש. כמה אנשים מתארחים אצלכם בבית, אוכלים אצלכם בבית, בכל הילולה כזו? אנחנו מארחים כל השנה, אבל ההילולה, את מה, אז נכנסים, יוצאים, אוהלים כבר, מי ששום כבר פתוחים אוהלים, כל החצר, פתחנו אוהל ענק. למה אתם עושים את זה? למה אתם עושים את זה? לכבוד רבי שמעון, לכבוד האורחים, לכבוד עם ישראל. מה זאת אומרת לכבוד רבי שמעון? מה, תסביר לי את התכונה הזאת, כי כאילו זר לא יבין את זה. מה יש לעם הזה, מה יש לאנשים שוגעים? לכבוד רבי שמעון, הם עושים עוגות ועוגיות, ולפעמים זה גם, לא בטוח שיש כסף בשביל זה, כן? כן. ומוסרים את הנפש בשביל לעשות את הדבר הזה, למה? הכנסת אורחים, מצווה גדולה. מה הכנת בל"ג בעומר הנוכחי למשל? גולן, תכבה את הטלפון שלך. זה לא שלך, לא אתה אשם. מה הכנת בל"ג בעומר הנוכחי למשל, ברכה? הכנתי הרבה עוגות, עוגת תפוחים, בראוניז, ביסקוטי, שקדים. ואני מבין שיש לך סיפור מיוחד במשפחה, נכון? יש לך 6 ילדים, תספרי לנו. יש לנו 6 ילדים ברוך השם, ושניים מתוכם זה ילדים מיוחדים, שיש להם CP, שזה שיתוק מוחין. זה הבן הגדול שלנו, בכור, בן 16, שהוא איפה שהוא פה, יושב לו 24 שעות, לא חזר הביתה, מניח תפילין לכולם, כן, הוא... חבדיק? בטח. רגע, ואתם חלק למעשה, למעשה אם יש לך 2 ילדים עם שיתוק מוחין, למעשה היית אמורה להתרכז בגידול שלהם, בטיפוח, בדאגה, בעזרה, ואיך זה מתקשר עם זה שבעצם את עוזרת להרבה אנשים אחרים? זה כנראה... עוזר לנו לעזור לעזור כשאנחנו עוזרים אנחנו מרגישים את ה... אתה לא עסוק בהצהרות של עצמך או בקושי של עצמך. נכון. כן? נכון. אני זוכר שהיינו במסעות בחיר, אז תמיד הייתי משתדל לקחת את אלה שחלשים, לדחוף אותם. לעזור להם, לדחוף אותם. אני חושב על עצמי, על הקושי של החיים. אשריך. אשריך, כי אני לא הייתי במסע של, אני לא הייתי במסע של חיר, הייתי ביחידת חיר, אבל לא הייתי במסע של חיר. תגידי, מדובר אבל בכמות כזאת גדולה, מאיפה מגיעה הפרנסה לכל זה? אז ברוך השם קיבלנו הרבה תרומות השנה. כן. עשינו מסע פרסום. יפה, אז אנשים עשינו הדסטארט? הדסטארט לעוגות, לעוגות? כן, כן. למה עוד עשו הדסטארט? עשינו ממש... אני עשיתי לאלבום מוזיקה שלי, יפה. אפילו הוצאנו פליירים לאנשי צבא, משטרה וכל ההצלה שיבואו לנוח, לשתות, לאכול. סיפרת לי שעכשיו אצלך בבית היו סולי אש? כן, אנשי הצלה, והנה יש לי תמונות. באמת? מד"א, הצלה, פתחנו מנגלים. למה לא הבאת לנו קצת? סתם צוחקים. לא, הנה, הוא אמר שהוא מסיים את השידור ובא אלינו, אנחנו שומרים לו. אל תאמיני לו, איך שהוא מסיים את השידור, הוא חוזר לארץ. לא, לא, תאמיני בו, אנחנו באים אליו. עכשיו תגידי לי, לא קשה לכם עם ההלומולה והבלגן, בכל אופן? לא, אנחנו חיים את זה. אוהבים את זה. שבת שאין אורחים, הילדים שואלים, מה זה, איפה, מה זה השקט הזה? הם לא, כאילו, נגמר פסח, היה כמויות של אנשים בפסח. בפסח? כמויות, הלכו, נכנסו, באו, יצאו. מה אכלו את הפוחי אדמה? לא אפית, מה? הרבה, הרבה, הרבה אוכל, הרבה. ואז שבת אחרי זה כבר לא היו אורחים, והילדים, מה? אין אף אחד, אין אף אחד. בשבילם, זה באמת, הלב שלהם גם, זה לא מובן מאליו שככה הילדים גם מפנים את החדרים שלהם אוטומטית לכל האורחים. אז כמה אנשים, נגיד בלילה נתון, בוא נאמר, מה מספר האנשים הכי גדול שהרחתי בלילה? שאתם הרחתם כמובן, בני הזוג, בולטון הנחמדים וה... עכשיו נמצאים בבית 70 איש לפחות. 70 איש? מה בא עליה? תביני, ישנים אצלם. רגע, כמה חדרים? אז ישנים אצלנו בבית ב3 חדרים. כל השאר הילדים בחורים וזה בסלון, ופתחו אוהלים. אוהלים? משפחות פתחו אוהלים. בדרך שלכם? כן. וואו.
ויש עוד משפחות כאלה במירון שעושות את זה, או ש... לא ידוע לי. לא ידוע לה, זה תשובה יפה. לא רוצה להגיד לא, היא אומרת לא, בדיוק, לא ידוע לי. יש את החבד, יש עוד חבד פה, לא תמציג חבד שעושה. יש, יש את השליח של חבד, אבל אנחנו שליחים של הנשמה. יפה מאוד. חבד זה נשמה. הבן שלי הגדול, זה בשבילו זה הבית שלו, הבית שלנו זה רק... מה נברך אותך? שיהיה לך שפע בבית, שאת השפע הזה תמיד תעביר יאללה, שתמיד תזכי לארח ולשמח. לי יש ברכה. שהקדוש ברוך הוא ישמח אותך. תודה רבה. לי יש ברכה אחרת. שיהיה לך טוב כמה שעה טובה וכמה טוב שאת עושה לאנשים. אמן, אמן, אמן. טוב, מפה אנחנו נחזור לצדיקים שבאולפן של ידידי אבי קקון. ברמת החייל, תשמח אותנו. בהחלט, ארי שרמי גולן, אז תודה רבה לך.